חושב שהחיבור בין כלב לילד הוא באמת אחד הדברים היותר מרתקים שיכולים להיות. יש משהו מאוד טהור גם בילדים וגם בכלבים. כשאנחנו מחברים את שניהם ביחד, פחות מסכות. אנחנו רואים את הדבר היותר אמיתי. שאלתי את הילדים באודישנים איך הם מתייחסים לכלבים שלהם, אמרו, או, זה כמו אח שלי, או כמו החבר הכי טוב שלי. והחיבור המיוחד הזה בעצם יוצר, מוציא מהילדים המון. הם נותן להם להתבטא מבחינה רגשית, הם יכולים לשבת בבית ולדבר ולספר לכלבים מה עבר עליהם. וכלבים זה חיות שמבינות, הן פשוט מבינות הכל. החיבור בין ילד וכלב בדרך כלל הוא מגיע בצורה מאוד מאוד טבעית. לפעמים צריך לעשות את החיבור וקצת לנקות דברים שיש בשטח, ואז החיבור יוצא יותר טוב. מה נותן לנו החיבור הזה? הוא נותן לנו הרבה אחריות לילדים. נותן לנו ערבות הדדית. בעצם מלמד את הילד שבחיים יש לא רק אותך, אלא יש עוד דברים בחיים. ודרך הכלב זה יוצא החוצה לחיים האמיתיים. יש משהו מאוד מיוחד בכלב, שיש לך דיאלוג איתו, שאתה יכול לשוחח איתו, ולא רק שאתה יכול לשוחח איתו, אתה גם יכול להכניס לו את המילים שאתה רוצה לפה שלו. זאת אומרת, אתה מדבר איתו ואתה גם מדמיין לעצמך מה הוא בעצם עונה לך. וזה בעצם הופך אותו לכזה חבר שלא שופט אותך, שהכי הכי אוהב אותך בעולם. שמאוד מאוד קל לך להיפתח אליו ולשפוך עליו, וכשעצוב לך וכשרע לך, וכל הזמן הכלב מסתכל עליך במין מבט כזה, כן כן אני מבין אותך, ואתה יכול אפילו רק לדמיין ולעשות אותו גאון או מחונן או כל דבר שאתה רק רוצה, ואיפשהו את יודעת, הוא מצליח להיכנס לעומקים של כל אחד מאיתנו.